גגה, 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 שלום מותק. שלום, גגה, גגה. גגה, גגה, תגיד שלום. תגיד שלום. תגיד שלום. איך חמודים. היי מתוקים, שלום. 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 כן, חמודה, היי. אין לי אוכל, אין לי אוכל. אני יודעת, חבא, בא, בא, בא. לא הבאתי לך אוכל, מצטערת. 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 הנה, גגה, גגה, גגה. תגיד שלום. גגה, גגה, גגה. גגה, גגה. בוקר טוב, בוקר טוב. בוקר טוב, לא הבאתי לך אוכל, מצטערת. כן, כן. Mm-hmm. Mm-hmm.